אחד הטרנדים הכי חמים בעולמות העיצוב בשנים האחרונות הוא המשרביות. המשרבייה של ג'ט לייזר הפכו לחלק בלתי נפרד מעיצוב חללים, לחיפוי קירות, להפרדת אזורים, וכן, כל זה דרך עיצוב המשחק עם אור וצל בשביל להעניק למבנה מראה ייחודי. מה שהתחיל בכלל באדריכלות אוריינטלית מסורתית הפך לפריט עיצובי שנמצא בכל מבנה יוקרתי בארץ ובעולם. ג'ט לייזר מייצרת משרביות שמפרידות בין חללים, תוחמות אזורים, מייצרות פינות עבודה או הסתרה בין חדרים, חיפוי אדריכלי ומעוצב למבנים או רק כדי לקשט את הקיר. המשרבייה מבדילה בין פנים הבית אל החוץ, בלי לפגוע בפרטיות של הדיירים ועם הרבה אוויר מרענן שנכנס פנימה. אם גם אתם רוצים להעניק למבנה שלכם עיצוב שישאיר את האורחים עם פה פעור, כדאי שתפנו למומחים למשרביות. לג'ט לייזר. לרשות החברה המחלקה הנדסית וגרפית לתכנון ועיצוב משרביות. כל הדוגמאות שראיתם ממש כאן על המסך יוצרו על ידי ג'ט לייזר, והם יוכלו לתכנן ולהתאים משרביות איכותיות ועמידות גם עבורכם. אז איך גורמים לקסם לקרות? אפשר להגיע למפעל, להתרשם ולבחור את המשרבייה שלכם מתוך מגוון רחב של דגמים, או פשוט ללחוץ על הלינק שמופיע על המסך.